שלום וברוכים השבים לפרק נוסף של מתחת לכל ביקורת, הפודקאסט שבו אנחנו מבקרים ביקורות הזויות של ישראלים ברשת. אני אור בוטבול. אני עומרי הכהן. ואני שמעתי כמה פרקים שלנו, שאנחנו תמיד מתחילים ב... היי, אנחנו זה, אני מתחת לכל ביקורת, זה... ואמרתי לעצמי, אם הייתי מתחיל לשמוע את הפודקאסט בפרק הזה, הייתי אומר, מה אתם כל כך מבסוטים מעצמכם? מה אתם מצחיקים רק את עצמכם ועובר לפודקאסט הבא? אז עכשיו ניסיתי להיות יותר contained. אבל for you long time fans, היי, שלום, ברוכים השבים למתחת לכל ביקורת, הפודקאסט שבו אנחנו מבקרים ביקורות הזויות של ישראלים ברשת, אני אור בוטבול. יפה, אהבתי. זה מיקס, זה גם וגם. היום אנחנו מדברים על מקום שעבורי הוא נוסטלגי, ועבורך? אני חשבתי שעבורי הוא נוסטלגי. מה הקשר שלך למקום הזה? הקשר ארוך שנים. הייתי שם פעם כשהייתי קטן. איזה קשר ארוך יש לך? ירושלמים מגיעים לשם הרבה בשבתות. בשביל ירושלמים זה נוסטלגי, כי הם הולכים לשם הרבה בשבתות, כי זה קרוב. אני משום מה ישב לי בראש שזה בצפון הרחוק, אבל זה כנראה בגלל שכשהייתי נורא קטן, זה היה נסיעה אינסופית, נוסעים! אני לא יכול לחכות שתחיל הפרק. לקפצובה! עובדת מעברי ראשונה זה לא בצפון הרחוק! זה הופך את העובדות מעבר ליותר מעניינות, כי כנראה אתה לא יודע על איזה מקום מדובר. אבל בוא ננסה אותך, אוקיי? כן. קיפצובה זה פארק שעשועים. בקיבוץ צובה. אוקיי, זה אתה יודע. קיבוץ צובה הוא לא באמת קרוב, הוא בהרי ירושלים. כן. אז זה כן עכשיו יחסית קרוב. מתי הוא הוקם? מרגיש לי שאני ראיתי פרסומות אליו מאז שנולדתי. אני אגיד קצת אחרי, 95. way, way back. באמת? וואו. תפריז רגע. 77. 1940. אין מצב. וחמש. אין מצב. אני אומר לך, כי יש שם איזו החזקה, שהיא לא ישראלית בשנתיים הראשונות שלו, והוא לא שמש פארק ששועים בשנתיים הראשונות. מה זאת אומרת? היו בריטים שעולים על ה... זה היה רכוש פרטי. זה כמו שיש, אתה מכיר, נגיד מקאבי. כן. האגודה קיימת לפני קום המדינה. נכון, נכון. זה היה משהו יהודי כזה. דברים ציוניים עתיקים. וזה מוביל אותי למי הקים את הפארק. רוטשילד. טוב, אין לך דרך נחש, מה אני שואל אותך? לא, ממש זה כמה בן אדם הכי לא נכון. זה תורם יהודי פרסי. אוקיי. שבכלל לא היה בארץ בחיים, הוא לא דרך. תורם פרסי, זה אקסימורון, מסתתר שם איזה משהו של קומיקאים חרה, אוקיי. ושליש מההכנסות של הקפצובה הולכות לקיבוץ. זאת אומרת, בגלל שזה של הקיבוץ, כל כרטיס שלישי, זה הסיכום ביניהם, הולך לקיבוץ עצמו. כמו שגן שמואל, אז המיצים הולך לקיבוץ. ואסור להיכנס עם משקפיים. מה? משקפי ראייה. אוקיי, יש פה בדיחה? אוקיי. כל העובדות מעברר אלה לא נכון. לא מצאתי עובדות מעברר. אתה, זה לא... אנחנו לא יכולים להפוך לפודקאסט מתיחות אוברנייט. אין... אני אקח ממך את האחריות הזאת. אם אתה לא יכול, אם אתה לא רוצה, אתה לא חייב, לא בכוח. מה יעשה בן אדם שאין עובדות מעברר לעברר איתן? אין עובדות, אין בשום מקום, אין ערך ויקיפדיה. אין ערך ויקיפדיה? לא שאני אומר שזה המקור שלי בדרך כלל. חלילה, קיפצובה, אין להם אודות באתר. יש אודות באתר, זה אודות אחים שעממים שיש. אבל תפקידך בתור תחקירן, למצות אין מהן... אין תקציב בתוכנית התחקירים. מתי יבינו את זה? אנחנו מגייסים תרומות. בקיצור, אני חוזר על האימור שלי, 1990, ו... אז כל הארבע דקות האחרונות מפגרות ומיותרות לחלוטין. אני נהנתי. בוא נלך לשאלות נפוצות. הנה, בלייב אני אתן לך עובדות מעברר. אתה חושב שזה? עומרי, הגיע הזמן לעובדות מעברר. תנו לי את הסאונד. עובדות מעברר. יפה. מה יש בפארק? מתקנים. לא, יש חצר מוצלת, עם מתנפחים, רכבת לפעוטות, מכוניות מתנגשות, סירות עמובים, ושני מתקני רב מרחב. מה זה? אולי נכתוב מה זה מתקני... יש כאן פאנפקט מעניין על אבדות. כמה זמן שומרים אבדות בקפצובה? זה קראתי. 6 דקות. עד חודש מיום ג'ים... מה זה עד חודש? זה גם 3 ימים, זה עד חודש. חודש. כן. נכון? מעניין, זה גם כולל ילדים. אני אתן לך 3 דברים. 2 מהם הם זורקים, אם זה אבדות שהם מוצאים, ואחד הם שומרים, אוקיי? שומרים כסף ותכשיטים כנראה, valuables. אין לי, אני הכנסתי את עצמי לבור. אוקיי, בוא נלך לביקורות. אני אתחיל להתחבר. הם זורקים מוצצים ובקבוקים אם הם מוצאים אותם, סבבה? הם לא ישמרו אותם עד חודש. כן, כי זה לא הגייני להעביר מאחד לשני. מה? זה כתוב שם. מוצצים בקבוקים לתינוקות, חומרים מתקלים כמו אוכל, אנחנו זורקים. האם אישה בהיריון צריכה לשלם? אתה בטוח שלא כתוב שם? אומייגאד, זה נגיד פאן פקט מגניב. אני ראיתי את זה. אתה משקר. לא, ראיתי אישה בהיריון מחודש 6. כן, אינה מחויבת בתשלום.
כן. אבל היא יכולה לקפוץ על ה... לא, אסור לה לקפוץ גם. זה אומר, כאילו היא באה, היא לא הולכת ליהנות גם ככה. אגב, למי שלא מכיר, כשאני הייתי ילד, לא הייתי שם אז שהייתי ילד, כל הפארק הזה מושתת על טרמפולינות, על כל מיני מתקנים מגניבים של... זה הקטע? כי עכשיו יש שם רכבות הרים וכאלה. אני מדבר איתך לפני 20-30 שנה. היום, לפי מה שאני רואה בביקורות, זה כבר ממש כמו לונה פארק כזה. יש כל מיני מתקנים שלאו דווקא קשורים לקפיצה, אבל השם קפצו בה נשאר. יפה. וזה מביא אותי לביקורת הראשונה, שאם אנחנו כבר עוסקים במי צריך לשלם ולמה... עכשיו אני רואה שבקובץ כתבת את כל הפייק עובדות המפקחות. כי פחדתי ש... כתבת לעצמך, כי אנו קם ב-1953. אבל עכשיו בלייב פתאום אמרתי, זה לא מספיק קיצוני, תקצין את זה. זה לא מספיק קיצוני? זו החלטה שלקחתי בלייב ואני לא יודע אם אני עשיתי בחירה טובה. אוקיי. יפה. אריק השאיר כוכב אחד. כן. ואני לא מבין על מה הוא מתלונן, אוקיי? הוא כתב... אני אעזור לך. יקר מאוד. לא הבנתי למה ילד בן שנה צריך לשלם, וגם למה אני, כהורה בן 36 וחצי, צריך לשלם, גם ככה אני סובל עם הילדים, חם למות, שמש קופחת, תורים ארוכים. אז מה אתה רוצה? הוא אישה בהיריון מחודש שישי, הוא גם ככה לא נהנה, למה הוא צריך לשלם? כאילו, מה אתה רוצה? ששניכם תיכנסו חינם? אוקיי, חבר'ה, כל מי שעם ילד בן שנה, והוא בן 36 וחם לו, אתה מבסוט? אתה מבסוט? תביא כסף? אני רואה לך שאתה לא כיף לך כאן בכלל, תעבור, כל בסדר. אבל זה כן שאלה רלוונטית. באיזה גיל משלמים לאטרקציות? זה כן שאלה מעניינת. זה מקום שמיועד לילדים, מבחינתי מכל גיל אתה תשלם לאטרקציות. זה מוזר שאישה... תינוק בן 3 חודשים? הוא הובא למקום, אולי הוא מלווה את האח שלו בן 4? כן. לא יודע, מה זה כניסה חינם? אני נכנס לטריטוריה מסוכנת. הקה בי בביקורת. אוקיי, איריס תקיע בך בביקורת. איריס כותבת משהו שעל פניו נשמע פשוט, אבל מתחבא פה משהו. בוא נראה אם תמצא אותו. איריס, אני מדמיין אותה כדודה חיובית בסך הכל. עם שפתיים מאוד דקות בגלל שהן קפוצות פנימה, כי תמיד יש סוד שממשמש לצאת. 5 כוכבים, מקום מושלם לילדים בגילי 2-11, שאגב זה טווח פסיכי. היה כדאי לדעתי להוסיף 2-3 מתקני אקסטרים לבני נוער שמגיעים עם האחים הקטנים. תודה על חוות הדעת, איריס, בחיים לא, אבל אחלה. אז הלכתי לעשות קצת נראה לי משלי. תגיד לי אם אתה מוכן לתת לי מקום בזה. אתה רוצה לנחש כמה עולה רכבת הרים, מתקן אקסטרים. מה זאת אומרת, משלמים על זה בנפרד? אתה יכול לקנות אותם, כן. בארץ אנחנו מכירים שיש את הלונה פארק, יש את הסופרלנד, יש כאלה, וזה כאילו פארק שלם, אבל אתה מרכיב אותם. נגיד באירופה הרבה יותר פופולרי, שאתה מגיע לפארק קריסמס ב, לא יודע מה, לונדון, ברלין, whatever. זה אסופה של מתקנים שהם קנו מכל מיני מקומות, והם מפרקים אותם ומרכיבים אותם בערים ולוקחים אותם אחר כך על מסעית. כן, בדיוק. אז אתה יכול לקנות אותם. מתקן אקסטרים כזה, של לא יודע מה, זה מטוטלת ענקית או מיני רכבת ערים כזאת. אתה רוצה לנחש כמה זה עולה? אתה עכשיו יכול לקנות את זה. אם אני כאדם פרטי רוצה לרכוש, או כפארק פרטי. 500,000 שקל. בין 700,000 למיליון דולר, אוקיי? אז כשאיריס כותבת, היה נחמד אם היו כאן עוד 2-3 מתקני אקסטרים, את רוצה לשלם על זה? מה זה היה נחמד? המקום הוא קפצו בה. לפי עובדות מעברר של עומרי, זה היה פעם טרמפולינה, וזה פשוט היה במקום שקיבוץ צובה, בדיוק, וזה הורחב, ועכשיו יש שם גם מתקנים לג'יט לגמרי, אז כאילו, תגידי תודה, ואם את מחפשת משהו אחר, תלכי למקום אחר. זה לא המקום לזה. תשמע, יש פה ביקורת ש... זה כאילו, אני בטוח שמי שכתב אותה היה רציני, אורי או אורי, השאיר כוכב אחד, אבל באמת, לא נגמר כבר על מה, אין על מה להתלונן יותר. הוא כותב ככה, תגיד לי... משפט בעייתי. למה? אין על מה להתלונן יותר. לא, תשמע את הביקורת, תגיד לי על מה אתה רוצה. אוקיי. אולי זו ביקורת מוצדקת, תגידו לי. קודם כל, הוא פותח נורא מצחיק, הוא כותב, מה הפן? סליחה, הוא מתחיל שורה תחתונה. ועוד, הוא כותב, מה הפן? סליחה שאני אומר בצורה כזאת. אבל באתי מסדרות, 5 דקות ישבתי לאכול, ישר מפנים אותנו. למה אתה חושב שפינו אותם? הוא במקום הנכון? הוא לא כתב את זה? כן, כן, הוא במקום הנכון. פינו אותם אחרי 5 דקות. 5 דקות פינו אותנו? והוא החליט שזה מעצבן, אז הוא כתב אז ביקורת. למה פינו אותו? 5 דקות פינו אותנו כי לא אכלנו? הייתה שריפה במתחם. לא, מה אתה רוצה? הוא כותב... אני רואה את האש, אבל אני באמצע הפיתה, אני אלך כשאני אסיים. סליחה שאני אומר בצורה כזאת, גם איזה צורה, אתה כותב בגוגל ביקורת. מה הפן? אני באתי מסדרות, 5 דקות ישבתי לאכול, ישר מפנים אותנו בגלל שריפה. מה אתה רוצה? נשבע לך, תראה. תראה בפרק וידאו. מפנים אותנו בגלל שריפה. יש לי פה רק חיובים היום, אני אחזיר לך את אלי. שכמה שהוא חיובי, כך זה יותר מעצבן אותי. פשוט כי אני מדמיין אותו
כבר אמרתי דודה על איריס, אבל הוא גם דוד מהבחינה של בדיחות דוד כאלה. אני מספר אותן הרבה, אבל יש ויש. כי הוא כותב, הוא בא לכתוב ביקורת בגוגל, אלוהים ישמור. הוא כותב, 5 כוכבים, בוא נכניס מוזיקה של, לא יודע איך לקרוא, של שעשועים. משהו מטומטם כזה, אוקיי? אתה יודע על מה אני מדבר. מי זה מוזיקה קופצניתית? כי אלי כותב, חלום של מקום כשיש תור קטן במתקן גדול, השתללנו וקפצנו במומלץ סוגריים הרחפות הכי כיף. אתה כותב ביקורת בגוגל, keep it in your pants, תירגע עם הבדיחות. אוהבתי שהוא המתיק סוד על הרחפות. הרחפות הכי כיף. גם מה זה רחפות? בן כמה הוא? נשמע מבוגר. קפצנו, הוא מבוגר. הוא מבוגר מדי בשביל, קפצנו ב... זה אפילו לא משחק מילים, זה משחק המילים שהוא שם המקום, כן. אוקיי, יש פה את אמנון, נתן 1. אני מביא את המבאסים היום, אני מביא את אלה שלא מרוצים. כן. 1, שימו לב לעריכה פה. אתה יודע מה, אולי גם פה נעשה מוזיקה. שלי, אני מדגן אותך, אני לא מבקש מראש, תעשי לי חצי הראשון של הביקורת מוזיקה שמחה, כי זה ביקורת חיובית, אבל החצי השני בהתאם לתוכן. אז זה מתחיל ככה. אחלה לונה פארק לקטנטנים. רק תראו שאתם קונים כרטיס דרך איזה ועד או ארגון, המחיר הרגיל לא מוצדק. עדכון, פסח 2021, תורים ארוכים ומייגים. רק כדי להיכנס, לא משנה אם הזמנתם כרטיסים כבר מראש דרך אתר ארגון או כזה או אחר, קיצר בלגן, תחסכו מעצמכם. אז בחצי הראשון הוא המליץ לקנות מכרטיס. אם רק היה זה, אבל עכשיו זה אפילו לא שווה את זה. אבל למה צריך את העדכון הזה? פשוט ימחק את מה שכתבת. יכול להיות שאי אפשר? אה. לא, הוא ייתן לך. אז תכתוב ביקורת חדשה. אחלה לונה פארק לקטנטנים, והביקורת מתחילה ככה. אחלה לונה פארק לקטנטנים, והיא נגמרת בקיצור בלגן, תחסכו מעצמכם. והוא שם פה תמונה של תור, באמת נראה כאילו כמו בקר שמשתחרר מרפת. נכון, ישנו הרבה פעמים ביקורות של, אם היה אפשר פחות מכוכב אחד, הייתי נותן לכם פחות מכוכב אחד, ואנחנו אומרים, אבל אי אפשר, אז תחסוך מאיתנו את המידע הזה, זה מיותר, תמשיך הלאה. אז יש לי פה את הריברס. אז המשתמש, אתה יודע, זה משתמש כזה, לא באמת השם שלו, כתוב ג'וקר, ויש תמונה מצוירת של הג'וקר. הוא כותב, 5 כוכבים. וואו, אם היה 10 כוכבים, הייתי נותן קל. מקום עצום עם שלל אטרקציות לילדים שאפילו לא הספקנו את הכל. אפשר להיות יום שלם רק בג'ימבורי המקורה. באמת שהייתי סקפטי והתבדתי. הילדים היו בעננים, תודה. עכשיו, כמובן, וואו, אם היו 10 כוכבים, הייתי נותן קל. המדד הוא עד 5, אז אפקטיבלי נתת 10 כוכבים, פשוט חלקו אותם ב2, אוקיי? זה יצא 5, זה היה זה. אבל יש גם כאן פעילות לא מועטה של תגובה מהבעלים. כן, ראיתי גם. כן, יש הרבה, היא מגיבה לרובה. שהשמות משתנים גם. כן, יש לי כאן תגובה מגלי דרור, היא הבעלים שאתה לו עכשיו, אבל כמו גלידה פיצוץ וכאלה, אז את לא חייבת להתייחס למשתמש, לא למשתמש, כי התגובה שלה היא מאוד סינסיר, מאוד בכנות, אומרת לו, וואו, ג'וקר, איזו ביקורת, כזו שהכי כיף לקבל. שמחים מאוד שנהנתם ושהתבדת, והעיקר שהילדים היו בעננים, בשביל זה אנחנו כאן, נשמח לראותכם, אבל אם עוד בקפצו בה, ובינתיים היא מדמנת שבצד השני יושב ג'וקר. היטלה, הג'וקר, התוכנית שלי עובדת כמו שתכננתי. זה גם חושף כמה זה... אני אפוצץ את קפצו בה. זה חושף כמה זה אוטומטי, ומאפן שפשוט עושה קופי-פייסט לשם. וואו, ג'וקר. וגם הוציא אותך פגן. פשוט תורידי את ה... וואו, ג'וקר. מתרגל, וואו, ג'וקר. וגם שנייה, אם לחזור לג'וקר עצמו, הוא כותב, דילגתי על זה, באמת שהייתי סקפטי והתבדתי. מישהו הכריח אותך לבוא? אם הסתכלת על המקום הזה ואמרת, אני סקפטי, זה נראה מקום מאפן. אתה לא חייב לנסוע עד קיבוץ צובה בשביל לראות שאת... ומה הוא אמר על הג'ימבורי המקורה? שאפשר לבלות יום שלם? אפשר להיות יום שלם רק בג'ימבורי המקורה. אני מרגיש שאם אני אגיע מתישהו בחיים שלי למחנה עבודה סיני, ויגידו לי, אתה אוסף את כל הלבנים מ-6 בבוקר עד 6-12 בלילה, ואז מצליפים בך בגב, אתה הולך לישון אחרי שאכלת פתית אורז, או שאתה יום שלם בג'ימבורי המקורה בתקפצו בה, אני אקח רגע להתלבט. אני לא אומר שאני אבחר בסינים. זה האישו שלך? זה כאילו הדפקט? להיות בג'ימבורי יום שלם... עם הילדים. המקורה... לא, כי אם יכול לרדת לך גשם זה יותר טוב. ילדים שרובם לא שלי. נכון.
טכנית כרגע כולם לא שלך. אם אחד מהם שלך, זה מלודרמה אחרת. אין שם אפילו את הילד שלי. כרגע אתה קריט בג'ימבורי המקורי, אני רוצה להגיש תלונה. הילד המדומיין שלי עוד בתור בסופרלנד. כן, הלך איתי לאכול שווארמה. בדיוק, מאז לא חזר. אתה נותן לו גם בשר? אז זו הייתה השיחה. אסור לנו לאכול שוקולד לפני הפרקים. הדבר הבא, אני אעשה בסגנון הענק הירוק. אז שלי, אם את יכולה להכניס על פי שיקול דעתך את המוזיקה של הענק הירוק, זה מישהו שהוא גם יודע שהוא ענק ירוק, אז הוא מנסה להתגבר על יצרו, אבל לא מצליח, זה יוצא לו. זה הגיבור המעניין ביותר, הוא מנסה לעבוד נגד. הוא נאבק בזה, אבל זה יוצא ממנו. הוא מנסה להתחיל נחמד, הוא מנסה לפרגן. אז זה תרגיל בשבילך, אני רוצה לראות את המאבק. המאבק. כן. אל תיתן לו לצאת סתם. איך קוראים לו? ברוס לענק הירוק? כן, ברוס בנר. אז אולי תקסה אוף מייק, תנסה לי ברוס לא, ברוס לא, תנסה שלא יתפרץ לי הברוס, שלא יצא לו הענק. ובנוסף לזה, בסוף הביקורת, הוא מסיים עם המשפט הכי מוזר שיש, תעזרו לי לפענח מה הוא התכוון, אוקיי? אז זה נראה ככה. הוא עושה את זה שוב, אני אתקשר אליך אחר כך, אני צריך לטפל פה במשהו. הכניסה יקרה. ברוס, זה לא שווה את זה. יש מבצעים. אוקיי, יפה. אבל משפחות גדולות, ברוס, כולל שני מבוגרים, יוצא גם יקר. אוקיי, בוא ננשום, יפה. זהו, אתה זוכר שאנחנו נושמים? אנחנו סוברים עד 10. דרך כרטיסי אשראי יש הנחה של 1+1. הנה, כל דבר, יש צד חיובי. המקום עם מתקנים מיוחדים. נכון, נכון. נחמדים. היה לנו כיף, נהננו. המקום עם מתקנים נחמדים. יפה. אמרת את זה כבר, אבל אנחנו יכולים, יאללה, נעצור. לא משהו מיוחד. ברוס. בוא, אני רואה, המכנסיים מתחילים להיקרה. מסנון סכנה, 5 שקלים ארטיקלח, שודדים לאור היום, גזל וניצול הציבור, חניה בלחץ אם מוצאים. אומס, היום היו קייטנות מרובות משתתים וילדינו היו צריכים לעמוד המון זמן למתקנים. ניקיון המתחם דרוש שיפור, יש שולחנות ישבה לאכילה, אישון אסור. יש פינת סרטן ליד האבובים. אוס לא! מה זה יש פינת סרטן ליד האבובים? אני מניח שהוא מתכוון שזה פינת אישון, אבל הוא קורא לזה פינת סרטן. זה כמו ה... אין לי שום דבר נגד צמחונים או טבעונים, הם צודקים, אבל יש, אומר את זה בתור אוכל בשר, אתם בצד הצודק והמוסרי, אבל יש את האלה שאומרים, לא יודע, יש מתכון לסטייק, ואומרים, מתכון הגופה שלכם לא מעניין אותנו, זה מתכון לסטייק. לא צריך, כאילו אתם נגד, אני פינת בסדר. פינת סרטן זה פינת אישון. פינת סרטן זה כזה... יפה. יש שם פינת מוות בייסורים. בסדר, אל תאשן, הכל בסדר. אוקיי, אז אני אחזיר לך בענק ירוק משלי. באותו מטבע, מה שנקרא. באותו מטבע. זה ענק ירוק מאוד ספציפי. אני חושב שברוס הזה הוא הבעלים של קפצובה, אוקיי? זה ההיגיון היחיד למה שקורה פה. אז אני רוצה מוזיקה קופצנית. אני כתבתי לעצמי קופצנית ואז בוס באלדן רינג, והחנונים שמקשיבים יבינו. אלדן רינג זה משחק ש... יש בו בוסים מאוד קשים, וכשהם מגיעים יש מוזיקה over the top. תחשוב, אופרה, השמיים נופלים, כזה. קולות מן השמיים שנופלים. אז זה הטרנזישן שאנחנו עושים. כי יוסף חיים כותב, היי חברים, היה... פאוזה, מה היי ומה חברים? שני הדברים לא נכונים, התחלת ברגל שמאל. היי חברים, זה לא הפודקאסט שלך. אוקיי, עוד פעם. אני שומע את הכיסא. ככה נשמעים המתקנים בקפצובה גם. הציוצים זה אני קופץ על הכיסא כדי להיכנס לדמות. אוקיי. היי חברים, היה מושלם. הילדים שלי נהנו עד השמיים. שיחקנו בכל המשחקים, החיים במתקנים עדיבים ביותר. כיף, מקום מוצל, שווה כך שקל. בטוח אחזור שוב עם הילדים ולכל הבלבלני שכל. בטח באתם למקום כשאתם כועסים והוצאתם את הכעס בלשון הרע על מקום כל כך מקסים, שווה לבוא אפילו מאלת. אל מי אתה פונה? וואו. מי טריגר אותך כל כך? שווה לבוא אפילו מאלת, אגב, בשבילו שהגיע מסדרות. מה זה כך שקלים? שווה כל שקל, אני משער שזה אמור להיות, וזה הפך לשווה כך שקל. בטוח אחזור שוב. ולכל הבלבלני שכל. לכל ההייטרים. מה אתה רוצה? זה הפארק שלך? מה אתה כועס? שווה לבוא אפילו מאלת. עכשיו, אני לא הייתי בקפצו בהרבה זמן, אבל מאלת... תישארו בתת ימי, תישארו ב... שכחתי איך קוראים לזה, נו? מצפה תת ימי. במצפה תת ימי, אין צורך לבוא עד פאקינג צובה. או באייסמול. מה, עשינו כבר שני בתי עסק לאלת, צריך להרגיע. בסוף נצטרך לעשות איזה ספשייל ולהגיע לשם, ואני לא חתמתי על זה בחוזה.
אבל אם מישהו שומע ורוצה לציינו שיתוף פעולה ממומן. זה מצליק אבל לכתוב בכל העסקים של אילת, לכל ההייטרים, זה מקום כל כך טוב במצפה, אתה תמיד שווה להגיע מכל ישראל, זה פשוט ההופכי של כל מקום. שווה להגיע אפילו מצובה. די שמאל. ראית לו. אוקיי, הילה נתנה כוכב אחד, וכשאני אומר את המשפט, מאוד מאוד מאוד, ואני לא מגזימה, לשפר. כן. אתה יכול לצעוק לי, הילה, אנחנו חייבים לצאת, תסיימי עם הביקורת, תני כבר את השורה התחתונה שלך. סבבה, אתה זוכר את הטקסט שלך? תן לי את הקיו עוד פעם. מאוד מאוד מאוד, מאוד, ואני לא מגזימה, לשפר. לשפר, אוקיי. אני רוצה סאונד, אפשר סאונד של הקלדה? אתה רוצה שאני אעשה לך בלייב או שנכניס לך? בלייב. אוקיי, חמודה, מה שאתה רוצה. אבל זה לא, אתה תצליח? כן. ותזכור את התפקיד שלך. כן. איך קוראים לה? הילה. הילה. פתאום היה בא לי שאלה לשון בחוץ. רגע, אתה צריך לתאר למי שרק מאזין. לא, שגישו לפרקי הוידאו פעם בשבועיים. לפעמים הדמות של עומרי נפלטת לו בדמות לשון שמבצבצת מהפה. נראה כמו... כמו מילים שאסור להגיד יותר היום. אוקיי, ממשיכים. מקום מתחת לכל ביקורת. דינג דינג דינג. היינו שם בחג מפוצץ, אנשים. הרבה מעבר לאכול את הכיבוש של המקום. חוסר בעובדים שגורם לתורים ארוכים ומתישים. הם לא צריכו לשים צליות בתורים. כך שבנוסף להתמנה הארוכה, זכינו גם לסבול מתיגון עמוק. בנוסף לכך, הם לא מצאו לנכון להתקין ברזי מים. מוצר בסיסי שנדרש לאנשים שעברו תיגון עמוק. יצאנו עם הרבה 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 פחות כסף ממה שנכנסנו. אדומים מהשמש ומהטבים. לסיכום, הרבה מאוד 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 מאוד. ואני לא מגזימה לשפר. אילה, אנחנו צריכים ללכת, נו כבר תסיימי. מקום חרא, אל תתקרבו לשם. אני מודה שהיה לי קשה לעקוב גם אחרי מה שאמרת, גם לעשות את האפקטים וגם להתרכז בזה. נשמע איך זה יצא אחר כך. כנראה רע. טוב, אתה, עם כל הכבוד, הבאת ביקורת קצת שטוטניקית כזאת, אז אני רוצה לקרקע אותנו עם משהו רציני יותר, אוקיי? כי היא קצת משהו עם קצת משקל, אוקיי? רגע, אבל לא נדבר על תיגון עמוק. כן, זה גם משהו ש... סליחה, סליחה, אני אומר, לא באמת הצלחתי להקשיב עד הסוף, תתעכב על דברים. הם פשוט עמדו בשמש והיא התייחסה איזה שהוא... זה סלם טוב, היינו בתיגון עמוק. מבקרים מקבלים תיגון עמוק. כן. דיברנו. התעכבנו. תודה. אוקיי. אני רוצה לקחת אותך ישירות למסיבת עיתונאים. אני ראש הממשלה, שמי פיני. ובואו נכניס בבקשה סאונד של, של צילומים, של המולת כתבים, ואני אשים את הידיים בפוזה הנכונה, וקבל את העדכונים ליום. כי יש לי כאן משפטים מאוד קצרים, אחד אחרי השני, ועם נקודה בסוף כל אחד. ולכן פיני כותב. פארק משחקים, שבע חנייה קרובה וגם רחוקה. בחגים יש מלא אנשים. בכניסה יש המתנה קטנה לנכנסים לקנות כרטיסים. מחיר בערך 50 שח לאחד. יש הנחות דרך הסתדרות המורים וכדומה. יש מסעדה בפארק ומקום לקנות ארטיקים. יש גם משחקייה בתשלום. כ-45 דקות מפתח תקווה. פנו ימינה למבשרת ומשם לישוב צובה. תודה רבה. וואו, אוקיי. כמה דברים. אחד, שבע חנייה. שתיים, למה היה לו דחוף להזכיר שזה 45 דקות מפתח תקווה? ספציפית. אתה הגעת מפתח תקווה, מה זה חשוב? אנשים יפתחו ווייז, הם ידעו כמה זמן זה מהם. הכי דפוק בעיניי זה ההכוונה ממבשרת. פנו ימינה למבשרת ומשם לישוב צובה. תגיד, מי יכול לנווט לפי דבר כזה? מה, אנחנו במילואים? מאמי, נוסעים לקפצו בה, אתה יכול לבדוק בביקורת גוגל איך הם מגיעים? הכל בסדר, מאמי, זה ימינה למבשרת, ומשם ליישוב צובה. מה זה משם? יש דרכים, יש 1,000 פניות. ושם תשאלו.
ממש, מי נוסע, מי יוצא מהבית כשהוא לא בטוח במיליון אחוז איך הוא מגיע לאנשהו? הוא כאילו יוצא לדרך ואומר, אני אקרא שלטים, אני כבר אגיע, אנחנו לא בעידן הזה. וגם, מחיר בערך 50 שקלים לאחד. אני מבטיח לך שאתה לא מגיע לפארק ואומרים לך, כמה יש לך? 42, יאללה, מה נתקטנן, תביא. כ-50 בקירוב. המחיר הוא או 50, או 50, יש מחיר, והוא מאוד סופי. אוי. קודם אמרת שהבעלים קראו לי ג'וקר ג'וקר, אז יש לי משהו גם דומה. יוד, מישהי בשם יוד. כן. יוד השאירה ביקורת של כוכב אחד. אולי טייסת. יכול להיות, אבל היא שמה את הפרצוף שלה ליד. אולי טייסת טיפשה. והיא כתבה ככה. לבדוק טוב טוב אם פתוח בשישי. הגענו בשישי הראשון של פברואר, תכף נחזור לזה. פברואר. רק לגלות שזה סגור בשישי של ינואר ופברואר. סתם שאף את היום. ותגובת הבעלים. אוקיי. יהודית, שלום רב. חשף, כמה היא חשפה אותה. איך היא יודעת? לא יודע, היא נחשה. היא כנראה את הקרצייה בפארק, אנחנו פה מפברואר. אבל יהודית, דיברנו על זה בשתיים בצהריים. אמרת שלא תכתב, יהודית, נו, מה? זה גם חשפה את השם, וגם יש פה כמה דברים. פברואר זה מדהים, אני מת על זה שכותבים כמו שדברים נשמעים. פברואר, אבל פברואר זה אחד הקשים. קשה נורא. אף אחד לא אומר פברואר. יש עוד דוגמה תמיד שאני לא זוכר לתת, שריש, קרואטיה, המדינה. קרואטיה? כן, לדעתי אנשים אומרים קרואטיה. לא, אני לא שמעת. מה, אתה יודע מה כן? בנקוק. אני עכשיו בכל מה, עם הגימל הזה? בלי גימל אנשים כותבים. אני אומר, צריך להגיד גימל? אתה לא אומר, אתה אומר בנקוק, אבל כותבים את זה בנקוק. כותבים עם גימל, כן. בנקוק. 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 אנחנו עוצרים בבנקוק. וגם היא סיימה פה בסלנג שבא לי לאמץ אותו. סתם שאף את היום. שזה היה אמור להיות שאב, אבל אתה בא, שחטה של היום והולכים משם. בדיוק. זה יפה, זה ציורי, אני רואה את זה. שאפנו את היום. כן, זה כיף. יש לי כאן ביקורת. אתה יודע, אנחנו עוברים על מלא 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 ביקורות. מה? רגע, מה? אתה לוקח את הטופ 5 פשוט מה שעולה. עוברים על מלא ביקורות, מתי שהן מתחילות להתערבב ביחד, ואז אני מתחיל להקשיב לאינטואיציה שלי, כי המוח שלי כבר גמור. תיגון עמוק. תיגון עמוק, שאף לי את המוח. אז כשמדי פעם תופסת אותי ביקורת, אני אומר, למה נעצרתי על זה? אתה יודע, זה או כנראה מלאכים, או תקשור אמר לי, או אנרגיה תטא כלשהי נכנסה לי לראש, כי זה ההסבר היחיד לדברים כאלה, ואני חוקר אותה. וממש לקח לי איזה 10 דקות להגיד, הביקורת הזאת ממש משונה בגלל הפיסוק שבה. יש בה בהתחלה שימוש בהמון 3 ו-4 נקודות, ואחר כך יש סימני קריאה פתאום, ויותר סימני קריאה ופחות, ואז עוד פעם נקודות, וזה. הדרך היחידה שהצלחתי להצדיק לעצמי את הביקורת הזו, זה שזה בן אדם שהיה שם עם הילדים שלו, הוא שכח לכתוב ביקורת, ומזכירים לו לכתוב ביקורת, תוך כדי שהוא במסיבת טרנסים, ונפתח לו הסמים, אוקיי? אוקיי. דמיין את זה. יש מוזיקה? כן. אוקיי. טרנסים. מעולה. אוקיי? והוא בפן שלו, הוא קצת בלמטה וזה, ונפתח לו תוך כדי שהוא כותב את הביקורת, אוקיי? אז איתן כותב ככה. הלונה פארק פשוט כיפי ומגניב. ענק. הילדים כל כך נהנו. אפשר להעביר שם 3 עד 5 שעות, בלי לשים בכלל. ממליץ בחום למשפחות עם ילדים. לא לשכוח להביא אוכל, כובע ומועל. יפה מאוד. ואני מדמיין את התגובה מהבעלים. שלום איתן. תודה על ההמלצה והדירוג הגבוה, טוב לשמוע שילדיך נהנו, מקווים שגם אתה. נשמח לראות אתכם שוב, בברכה, קשרי לקוחות קפצו בה. קשרי לקוחות. קשרי לקוחות, לפני שנייה זה ירדנה. אוקיי, ביקורת קטנה ובאמת, לא בציניות, באמת, על הדרך כזה. אני לא יודע אם אילן הלך על המשחק מילים בכוונה או לא, כי אם לא זה נחמד. אתה הרבה פעמים מוצא משחקי מילים איפה שהם, לא בהכרח שם. כן, אבל פה זה, זה פשוט שם. זה בפנים, אוקיי. כוכב אחד. שיקפצו לי. מי שיבוא לשם עוד פעם. מקום 0000, לוקחים כסף מתינוק. המזנון יקר מאוד מאוד. בקיצור, שיקפצו לי מי שיבוא לשם עוד פעם.
אז ברור שיקפצו לי, זה אולי משחק בלים, אבל דמיין את הסיטואציה. שיקפצו לי מי שיבוא לשם? לקח כסף מתינוק. יש כאן כל כך הרבה מהם, אנחנו בקפצובה. כסף, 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 זה כמו לקחת כסף מתינוק. משם הביטוי הזה. אולי הוא היה בג'ימבורי המקורה ודעתו נטרפה עליו. זה אתה, כן. הוא כתב 0, 0, 0, 0? שיקפצו לי מי שיבוא לשם עוד פעם, מקום 0, 0, 0, 0. לוקחים כסף מתינוק. אוקיי, בוא ניכנס לסיבוב הבזק. אוקיי, אני אתן לך כמה מהירים. שזה קצת לא אפשרי, כי הם די ארוכים. אז ישנו כאן, אנחנו רגילים לשמוע ביקורות מכל מיני אנשים ולצחוק עליהם וזה, אבל עכשיו קיבלנו ביקורת מסירי. כי זה עוד פעם, זה שורות אפילו יותר קצרות, נקודה בסוף כל משפט, ואפס היגיון פנימי. אז בואו נכניס מוזיקת סייפיי, כי המחשב בשם רחל כותב, מקום טוב לבילוי משפחות עם ילדים. מגוון רחב של מתקנים ופעילויות. אפשר להביא אוכל, יש מתחם למשפחות, יש קיוסק, יש מתחמים סגורים, ממוזגים, ממליצה באהבה. קחו בחשבון שתכף הימים של בין הזמנים, מאמינה שיהיה עמוס, כרטיס לא עולה סתם יקר, משתלם ושווה, ניתן להעביר יום שלם בכרטיס אחד. יפה. ותגובת הבעלים הנהדרת לביקורת הספציפית הזו היא, שלום רחל, תודה על הדירוג המושלם והביקורת המדהימה הזאת. מדובר באנשי ספר. רואים שאת נהנית מתוכן איכותי. זאת ביקורת מדהימה. זה נראה כאילו צ'אט ג'י-פי-טי בגרסת הבטא שלו כתב את זה, ואנשי הוא עוד לא מספיק טוב, הוא כותב כמו מחשב. הגרסה הדתית, שמציינים את בין הזמנים. בין הזמנים. קחו ימינה במבשרת. 45 דקות בפתח תקווה. כרטיס בקירוב 50 שקלים, על פי ביקורת קודמת שנכתבה כאן. אוקיי, עוד אחד קצר. ישנו כאן את ישראל, שהוא סבא, והוא מתעסק במה שחשוב באמת. בואו נכניס מוזיקת אולד טיים נחמדה. מה, תכוון טיפה. משהו שנשמע על וייניל. 30's כזה. זה ביקורת קצרה. אנחנו לא צריכים יותר מדי מזה. הוא גם העלה הרבה תמונות, 14 תמונות, ושל הנכד שלו, שנראה מאוד חמוד, נהנה כאן, והוא כותב על היום הכיפי שהיה להם. כיף אדיר! היינו עם הנכד בין השנתיים, והוא נהנה מכל רגע. גם אנחנו אחלה שניצלים. הושיבו אותו בקיוסק והוא לא ראה את הפארק בכלל. תישאר כאן ישראל, אנחנו כבר חוזרים. הוא לקח טלפון שלא אמור להיות אצלו, הוא לקח את הטלפון של האמא. הנה, זה נחמד, אחלה שניצלים, מה זה שם הציפור שיר? הוא הלך לאיבוד. טוב, אז יש לי פה הפעלונת, אני פשוט שלחתי לך בוואטסאפ עכשיו ביקורת, תקרא אותה עם כל האטיטיוד שאתה רוצה. זה שתי מילים, כן, זה שתי מילים, אבל האטיטיוד המתבקש, ואני אענה את תגובת הבעלים, ואני אדמיין ש... אז אני עושה את הביקורת ואתה תגובת הבעלים. ואני אדמיין שכשגלי דרור כתבה את הביקורת, לזאת חזרה... אני אישה. לא, לא, אני, סליחה, מחדש. אתה אלה, נשארת כוכב אחד. כן, וכתבתי את מה ששלחת לי. וכתבת את השתי מילים האלו שאומרות הכל. כן. אני אעשה את תגובת הבעלים, גלי דרור, מתאמת תקשורת שיווקית תיירות סובה. והוא קיבלה קידום מקשרי לקוחות מקודם. זה הזמן, כן, שעבר. ואני מדמיין שהיא כזה מכניסה לה. היא צריכה להיות רשמית ופורמלית, הרי. אבל היא קצת התעצבנה. היא התעצבנה, והיא קצת פסיב אגרסיב, והיא קצת דוחפת את המשקפיים למעלה. אוקיי, אז בוא נדמיין שזו אינטראקציה פיזית, לא בזה. בבקשה. נגמר, אני סיימתי את היום, הילדים הלכו לרכב, ואני אלה, באה אליי. למרות שאת הפסיב אגרסיב הזה אפשר להכניס רק מה שנקרא מאחורי מקלדת. הבנתי. אבל בוא ננסה. אוקיי, אז בוא נכניס את הסאונד של קפצובה, ילדים משתעשים ברקע. דני, מיכאלה, לכו לאוטו, אמא עוד שנייה מגיעה. את האחראית פה. איך היה לך? את רוצה שאני אגיד לך איך היה לי? משעמם תחת. שלום אלה. האם את השתעממת או הילדים? בברכה, גלי דרור, מתאמת תקשורת שיווקית תיירות סובה. דני, מיכאלה, אנחנו הולכים? אתם נהנתם, נכון, ילדים? שקט, אל תענו לה! נסיעה טובה לפתח תקווה! לא מדברים דברים, לא!
למזלכם, זה רק 45 דקות מהבית שלנו בפתח תקווה. קחו שמאלה ביציאה מקיבוץ צובה. אני רוצה לתת לך, אנחנו צריכים לתת לזה שם, כי זה מתהוות לכדי פינה. ואגב, פינות, גילינו למה קוראים לזה פינה. שלי גילתה למה קוראים לפינה. מה? אביב שם טוב סמנכ"ל התפעול. שם טוב סמנכ"ל התפעול גילה למה קוראים לפינה. את רוצה לספר לנו? את קורסת, זה שידור חי. בעיקרון בגלל שפינה זה מקום קטן, הם כתבו במילון שהוא מוקצה... קשור לקצה, כן. הוא מוקצה לתחום מסוים, לעיסוק מסוים. לא יודע, כמו שיש פינת קפה או פינת טלפון, כי שמו את השולחן עם הטלפון בפינה הזו, או את השולחן קפה, את מכונת הקפה בפינה הזו. אז פינה היא מקום מוגדר, אני השתעממתי בעצמי, והייתי עובר לפודקאסט אחר. יאללה. שלא יגידו שהפודקאסט שלנו לא משכיל גם. בכל מקרה, אם ההסבר הזה נכון או לא, אני לא יודע, אבל זו פינה שכבר נוצרת לנו של אנשים שכותבים משהו שמתחיל טוב, אבל יש בו רע באמצע, ולא כתבו אבל, ולכן יוצא פרסומת נוראית למקום. וכמובן, בואו נכניס את המוזיקה הקיצית והכיפית שלנו. אתם נוסעים באוטו לעבודה, ואחרי פרסומות לרשת שיווק מזון, ולא יודע מה, איזה פרסומות יש ברדיו, אני לא שומע רדיו. מה, למה אתה מסתכל עלי כדוני הזוי? אני מנסה לחשוב על פרסומת ברדיו. ואין לך מושג? אני שונא פרסומת ברדיו, אני מעביר אותן ישר. דלתות פנדור. או, דלתות פנדור. איך? כן, כל פעם שיש פרסומת ברדיו, אני מעביר תחנה ומחבא את הרדיו. לפודקאסט. בקיצור, אז אתם שומעים אותן, ואז מגיעה הפרסומת הזו של שלמה, אוקיי? שלמה כותב ככה. זה המקום בשביל ילדים לכל הגילאים. ממש אפשר לשחרר אותם. וללכת. מהנה ומוצל ויש מקום סגור, פשוט כיף. שלמה, קוראים לזה נטישה. נטישת ילדים. It's frowned upon. לא מתים על זה. מה זה לשחרר אותם? לשחרר אותם גם, זה לא רוטוויילר, זה ילד בן 2 עד 11. זה גינת כלבים לילדים. ממש, וללכת. תלך קרוב אליו, מה זה ללכת? אתה לא אמור לשחרר אותם וללכת. אתה מבין למה אני לא רוצה להיות בג'ימבורי המקורי הזה? בדיוק, זה מלא הורים ששחררו אותם. של מי הילד הזה? הוא הלך. אוקיי, אתה תסיים אותנו. יאללה, אז תראה, יש לי פה הפעלה מיוחדת מאוד. אוקיי. כן, עשית לי הכנה שלמה, אני שולח לך, אל תסתכל. עכשיו זה, אל תסתכל. כן, שלחתי לך בוואטסאפ משהו. להיכנס? עשיתי כזה בילדאפ, חכה, עדיין אל תיכנס. אני אקריא את הביקורת, ויש לך גם טקסט, שהוא הטקסט שלך. אוקיי. והטקסט הזה הוא ביקורת שכבר קראת בפרק אחר של הפודקאסט. אוקיי. אוקיי? הם מתכתבים, זה דיאלוג, הם מדברים ביניהם, סבבה? זה אותו בן אדם? אתה, לא. לא, זה בן אדם לא. אחר. זה, אתה תזהר מאוד מהר את הביקורת הזאת, ואתה תעשה אותה כמו שעשית אז, אבל עדיין לא להסתכל. אוקיי. רק שהגיע תורך, תיכנס להודעה, ותעשה את זה כמו שעשית בפרק אז, אתה תזכור. אוקיי. אוקיי, אז רוי, או רוי, זה ROY, נתן כוכב אחד, והוא עצבני נורא. על טענה, אגב, שאני חושב שהיא די צודקת, אני די זוכר גם שאמא שלי הייתה מתלוננת על זה כשהייתה מביאה אותי בגיל 5 למתקנים כאלה. לא דיברנו על זה בהתחלה, היית מגיעים הרבה כאילו? זה היה מקום קבוע? לא כל שבת, אבל יחסית כן, הייתי מבלה די הרבה עד גיל 8 וקפצו בה, כן. מגניב. אוקיי. זה באמת נוסטלגי בשבילך. כן, כן, לגמרי. צריך לקפוץ לשם. אוקיי, אז תן לי את זה. מלוכלך ברמות, עמוס באנשים ומשפחות, למה לא להגביל כניסה? אין הקפדה על גילי ילדים בכניסה למתקנים בג'ימורי. גילאי 2 עד 6, גורילות קופצות על הבת שלי, ואני לא מבין למה הן כאלה גבוהות, פעם אחרונה שם. קיפצו בה, כמה שנים חיכיתי לכם! נולדתי בצרפת, ואיזה כיף להגיע אליכם עם הבת שלי, הבת 5, וגבוהה במיוחד! כי הבת שלי 113 סנטימטר, על פי רווה! גם לפה באת עד אשר ויקאה! הוא מביא את הבנות הגבוהות שלו. גורילה. לכל מקום. היא קופצות לי על הבן. הוא מביא הצרפתי הזה, מביא את הבנות הטווילות שלו. לכל הטרקציה בארץ, אין לאן לברוח. לא, שעק עוד פה מגבל, הדוד שלו. עד שנתנו לה להיכנס, הייתי קפוץ על הבת הגמדה שלך. אבא, זה כיף שהבאת אותנו. לא לגלות לאף אחד שאת בת 26. זהו. בוא נסיים. אז עד כאן, הפרק הזה של מתחת לכל ביקורת. תודה לצוות רשת עושים היסטוריה, לשלי גואטה עורכת התוכנית, לדני תימור המנהל העסקי, שלינוי מנהלת ההפקה, לאביב שם טוב סמנכ"ל התפעול ומבין גדול בפינות, ולעמית חזזי מצוות המכירות, בצוות התוכנית גם הילה שמש ושני ברגר. אתם יכולים להציע לנו רעיונות לפרקים או לביקורות ספציפיות בעמוד הפייסבוק שלנו, מתחת לכל ביקורת הפודקאסט, ויש שם גם קבוצת וואטסאפ.
אגב, אני יכול להגיד על הקבוצת וואטסאפ, שיש לנו מרגל מבפנים, ואנחנו לא נגיד מי. נכון. יש מישהו בקבוצה, אנחנו יודעים כל דבר שקורה בקבוצה, הוא מעביר לנו, מישהו משלנו. כן. אנחנו עצמנו לא בקבוצה, אבל יש שם התרחשויות נורא מצחיקות. יש שם סטיקרים מעולים. ממש, אנשים משקיעים, אתם עושים דברים מצחיקים. זה אדיר. אז תדעו שאנחנו קוראים את זה, ואנחנו שם, אנחנו פשוט קוראים, אנחנו משתתפים פסיביים. אנחנו קוראים, כן. הכל אנחנו רואים שם. אבל סחתן, וכולם וכולן מוזמנים ומוזמנות להצטרף, אז זה אדיר. ניפגש בפרק הבא, אני אור בוטבול. אני עמרי הכהן. יאללה ביי. ביי.